אוקיי, אני נחת בסלופי, אני נחת בסנדי בשביל לנסות להשיג את הדלוריאן, אז בואו נתחיל. אוקיי, אני אראה עכשיו את הדלוריאן בסרטון, ואני נראה לי הראשון שהראה, אני חושב. דלוריאן! לא, למה? הדלוריאן הזאת שלי. ביי. ואוקיי, בואו נעשה את זה כאן לסרט. נברח דבר ראשון מאלה שרוצים לראות בנו. זה ממש כמו בסרט שיראו בהם. אז אם לא עושה ספוילרים, תראו. נוסיף לשם! ובום! ותמיד יוצאת פה תיבה עם... הופה, לי עכשיו יצא דברים טובים. אוקיי. תירשם... אוקיי, אז בקצור, גם יש לי פה בוס. בואו נלך להרוג אותו. אני פוגע פה עם סנייפר כמו מטורף. יאללה, הוא קרק. הורדתי אותו. ג'י. אז הנה מתחילים. דבר ראשון התיבה. יש פה דברים סבבה. סלארפ. ואת זה. אני הבוס! צ'אג אחלה. הנה, לחצוב. רק אומר, אם הגעתם עד לפה, תנו לייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון אם אתם לא רוצים לפספס שום סרטון. איך החרוזה? לא משנה. אני אקח רימונים, או שלא? לא! אז בקצור. ותשתפו את הסרטון לכמה שיותר חברים. תשתפו את הסרטון. ויאללה. אני לא אקח אייר. ואם יש איש אני גם מזמן עליו בוטים. רגע, איפה הדלוריאן? דלוריאן, אני בא! ושמעו קטע, אני יכול לרוץ אינסופי. אני חייב את הדלוריאן. דלוריאן, איפה את? דלוריאן? איפה זה? טוב, אני אעביר עד שיהיה משהו מעניין. נראה לי גנבו לי את הדלוריאן. טוב, ביי. לא! היא פה! דלוריאן! הופה, בן אדם. Yeah.
דלוריאן, אני בא! אוקיי, דבר ראשון, תחנת דלק כאן. דבר שני, לנסוע לשם. זה העיר שמצאתי את הדלוריאן. ורק אומר, אחרי שאתם משתמשים בה, אתם לא יכולים להשתמש בה שוב. אז נעלים דלק. לא! לא! בואי, אפס, ביי. ביי! לא. אתה לא תהרוס לי את הדלוריאן. לא! אתה הרסת את הדלוריאן, אתה הולך לשלם. תמו! טוב, אז אוקיי. זה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם. תנו סאב, לייק, שתפו, תפעילו פעמון, ויאללה, ביי.